חג שמח, הכנתי עוגה, חבל לכם על הזמן. אוי, שיש מלא עוגות, מי אוכל את כל זה? ברי, גדלת, את כבר לוקחת בגדים מראי? ראי, איזה יפה, אבל למה את לובשת רחב כל הזמן? את בחורה. רגע, איפה מגני? היא נסעה לפסטיבל. ככה בערב חג? איזה חינוך. בכיוון של הסתיו בשכל. ראי, קוש, מה את אוכלת כמו ציפור וכל כך לאט? כדי שיהיה לך מה להגיד, דודה. את נראית טוב, לא נראה שקשה לך שמרום במילואים. בארי, נו איך בבית ספר? יש לך חברים? כן, יש לי ערב טוב לכולם, חג שמח. מגן. יפה שלי. מגני, איזה הפתעה. מה, ככה בלי חבר? דודה, תגידי לי, מה אני צריכה יותר מאמא שלי והאחיות שלי? דודה, היא ראתה אותך ואת בעלך, היא נבהלה. מה? לא מפריע לך שאת עדיין גרה עם ההורים? את כבר צריכה להתחתן. האמת שאני בדיוק מחכה שהבית שרכשתי בקיסריה יהיה מוכן. רק מחכים שהשי שהגיע מאיטליה. אז יש מי שמממן אותך, יופי. תגידי, ראם, כבר שאלו אותך למה את אוכלת כמו ציפור? בטח, גם למה אני לובשת רחב, זה חשוב. בארי, הם כבר אמרו לך איך גדלת? ואמא, יש מצב שהם החמיאו לך פעם על העוגה או שהם דילגו על זה? לא, אבל הרגע אמרו לי שאני נראית טוב יחסית לזה שהאבא במילואים. אמא של לפחות אמרו לך שאת נראית טוב. אז לפני שתשאלו על העבודה שלי, אני אגיד לכם שמאוד מאוד בקרוב אתם תשמעו על זה. ואם אתם שואלים מה חדש אצל המשפחה שלי, אז זה פרגון ואהבה בלי תנאים. אלו הן הילדות שלי. מה יש לאכול?